בוא נשחק איזשהו משחק אסוציאציות קטן ברשותך. אני אגיד לך מילה, אתה תגיד לי במשפט מה היא אומרת לך המילה הזו, בסדר? מסכים? מסכים. תקשורת? זקוקה לשיפור. בידוד מדיני? לא קיים דבר כזה. בוגי אלון? נורא והיום. גדעון סער? שווה חזרה לליכוד לצד ראש הממשלה. מעניין. יצחק הרצוג? אני מורזב מאוד שהוא לא יושב עד עתה איתנו בקואליציה. יפה, יאיר לפיד? אסון טוטלי למדינת ישראל. שר נתניהו? הדבר הכי טוב שקרה לנו בעשר שנים האחרונות, לכל אזרחי ישראל, ואני אומר את זה ממש ב... יפה, יפה.